שיחה מספר 9. בגדים לגברים. מיכאל ודוד מחכים לרעיה ורותי על יד חנות בגדים גדולה ברחוב דיזנגוף בתל אביב. אני רואה שהגברים לא לובשים פה חליפות. עכשיו חם, וכדאי ללבוש מכנסיים וחולצה עם שרבולים קצרים. בחורף לובשים גם חליפות. וזה בסדר. כך אתה הולך גם לעבודה במשרד? זה בסדר גמור. אני חושב שלא לבשתי חליפה מאז בר המצווה של דני. גם לא לקונצרט או לתיאטרון? לפעמים. לפעמים אני לובש מכנסיים וז'קט קל. זאת האופנה כאן בישראל. זאת האופנה? אולי בגלל מזג האוויר, ואולי בגלל העבר החלוצי שלנו. והילדים? והצעירים? הם לובשים מכנסי ג'ינס ונועלים נעלי ספורט, או סנדלים תנכיים. למה קוראים להם סנדלים תנכיים? אנחנו חושבים שבני ישראל נעלו סנדלים כאלה בזמן התנך. איך אפשר לדעת מה נעלו בני ישראל בזמן התנך? ראיתי במוזיאון סנדל עתיק, והוא דומה לסנדלים תנכיים. סנדל עתיק? חשבתי שאומרים סנדל ישן. נכון, אבל אני מספר לך על סנדל בן 2,000 שנה. איפה מצאו סנדל כזה? זה סיפור מעניין. ארכיאולוגים מצאו אותו. הם אומרים שזה סנדל של אישה. מעניין איך בכל דבר כאן בארץ יש ישן וחדש. אולי ניכנס לחנות? כן, אני רוצה לקנות כמה דברים בשביל המשפחה שלי. מה אתה צריך? כמה מתנות, אולי חגורה או מתחת יפה, או צעיף מודרני. אולי תמדוד איזו חולצה? אני לא אוהב להתפשט, להתלבש, למדוד. זאת לא בעיה. תבחר חולצה ותמדוד בבית. אם החולצה לא מתאימה, אפשר להחליף אותה במשך השבוע. צריך רק לשמור על הקבלה.